מה שקורה שהיום אנחנו מכינים פסטה שמוקפסת עם כבד, עוף וקשו. כשהמים רותחים אני מוסיף להם שמן ומלח. עכשיו לא חייבים להשתמש באיזה שמן מיוחד, השמן בסך הכל נועד למנוע שהפסטה לא תדבק. אני מוסיף לפסטה קצת ערבוב, מוודא שהכל נכנס למים. עכשיו, לא להתקמצן על המים. מה שקורה זה שפסטה היא מפרישה מילנים תוך כדי הבישול. אז מאוד מאוד חשוב, כדי שהפסטה לא תהיה לנו עיסה ותהיה ממש פסטה, זה ישתמש בהרבה מים, לא להתקמצן. עכשיו הפסטה מתבשלת כבר משהו כמו 15 דקות, פחות אפילו. עכשיו אני רוצה לדעת אם היא מוכנה. יש לי כמה דרכים. הדרך הראשונה פשוט לטעום. מה שאנחנו מחפשים זה פסטה שעשויה אל דנטה. מה זה אל דנטה? קשה לנשיכה. זאת אומרת שהיא תהיה רכה מבחוץ ובפנים קצת נגיסה. זה פחות או יותר המרקם. דרך אחרת לבדוק את זה פשוט מאוד לבדוק אם היא נדבקת לקיר. אם היא לא נדבקת לקיר אז אפשר לתת לה עוד שנייה. אוקיי? הפסטה הזאת היא ממש עוד 10 שניות תהיה מוכנה. מה שאני יכול לעשות אני יכול לסנן אותה ואז אני אעבור לרוטב. מסננים את הפסטה. לעשות את זה כמה שיותר קרוב למסננת, כי פשוט לא רוצים שישפריץ עלינו. עכשיו, הרבה אנשים לא יודעים אם עכשיו בזמן טוב לכסות את הפסטה במים קרים. שאלה היא מה אתם רוצים. מה שקורה זה שכיסוי במים קרים פשוט הפסיק את הלחם בישול של הפסטה. כרגע הפסטה עדיין חמה, זאת אומרת שהיא עדיין ממשיכה להתבשל. אם אנחנו רוצים להפסיק את התהליך של הבישול, מה שנעשה פשוט נכסה אותה במים קרים. לא מסובך ולא מורכב בכלל. מה שאני אעשה כרגע, בגלל שהפסטה הולכת להמשיך ולהתחמם ברוטב, אז אני אתן לה קצת הרטבה במים קרים. לא משהו יותר מדי, אני לא הולך עכשיו לגמרי להקפיא אותה, אני הולך טיפה לצנן אותה. אוקיי, כי אני רוצה שהיא תשמור על המרקם שלה, גם אחרי שאני אבשל אותה עם הרוטב. זה מספיק. ונעבור לרוטב. מה שנעשה, נתחיל קודם כל מהעור של העוף. ואחרי שהאור הוציא לנו קצת את כל הדם שנשאר פה, פשוט מאוד אני מסלק אותו מהמחבל ונפלטים ממנו אחרי שלו. בשלב הבא אני מכניס בצל וחצי בזהירות למחבל. המחבל רואה את זה, זה היה לזה. מה שקורה, אני אתכן למחבל את המחבל להתרקם. ואז אני אוסיף לו את הכבדים. בינתיים אני אמשיך לפרק את העוף. ברגע שאני מזהה שהבשר טיפה מתחיל להיות שקוף, אני אוסיף את הכבדים. נותן הכל להתערבב. ניתן פה עוד קצת מזית. הרוטב כמעט מוכן. עכשיו, מה שאני עושה, בגלל שאני רוצה לערבב את הפסטה עם הרוטב, אני מעביר אותה לסיר, כי פשוט המחווה שלי קטנה מדי, זה הכל. מוסיפים את הפסטה, לערבב את הכל, אז הפסטה פשוט לגמרי תהיה תוכל ברוטב. מה שיפה ברוטבים על בסיס שם הזה, שלא צריך הרבה מהם. פשוט צריך לתת לטעם של הרוטב לעטוף את הפסטה. ואחרי שנתנו לפסטה לספוג את כל הטעמים של הרוטב הנהדר הזה עם הכבד, עם העוף, עם אגוזי הקשיו, אנחנו נשים אותו לקערה, צלחת יפה, שהשרד ייהנה גם מהכבד, גם מהאגוזים, מכל הטעמים שיש פה, קצת
דוקטור זילקס עשה ובזיליקום. והנה לכם, זאת המנה המוכנה, תיאבון.